הצהרות, או יותר נכון, שאלות. בתכנות אנחנו יכולים לשאול שאלות מסוימות לגבי המשתנים שלנו. למשל פה יש לנו משתנה age עם ערך 18, ויש לנו הדפסה מסוימת שרשום ב-welcome. אנחנו רואים את זה על המסך. אם אנחנו רוצים להדפיס את ה-welcome רק בתנאי שהגיל הוא מעל 20, אז מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים במקרה הזה לשאול שאלה. כדי לשאול שאלה בתכנות, אנחנו רושמים if, סוגריים עגולות, בפנים אנחנו צריכים לרשום שאלה, אנחנו נתעסק עם השאלה עוד מעט, אחרי זה אנחנו נעשה סוגריים מסולסלות, בעצם בלוק, ובפנים אנחנו נרשום את הקוד שאנחנו רוצים שיקרה, בתנאי שהשאלה התקיימה. אז בואו נרשום כרגע הערה, קוד. מה זה שאלה? השאלה בתוך ה-if היא שאלה לוגית. שאלה לוגית מחזירה בסוף true או false, אמת או שקר. בעצם המשתנה הבוליאני שלמדנו עליו בהתחלה, true או false. אז אנחנו צריכים לרשום שאלה מסוימת שהתוצאה שלה היא true או false. אם התוצאה תהיה true נכונה, הקוד יתבצע. אם לא תהיה נכונה, הקוד ימשיך לעבוד ולא יבצע את מה שיש בתוך ה-if. אז בואו נראה לדוגמה, אם אנחנו רושמים age גדול מ-20, שיבצע את הקוד שיש בפנים. איזה קוד? ניקח את welcome, נשים אותו בפנים. נשמור את הדף, וכמו שאנחנו רואים, הוא לא ידפיס שום דבר. כי age הוא 18, והוא לא גדול מ-20. בואו נרשום פה שאלה, אם age קטן מ-20. בפנים אנחנו נרשום את הקוד, שלנו קונסול, log, you are under age. נשמור את הדף, ובגלל ש-age הוא קטן מ-20, אנחנו מקבלים את ההדפסה הזאתי, ואם age היה גדול מ-20, אנו מקבלים את ההדפסה הזאתי. כרגע אנחנו שואלים שני שאלות. גם אם השאלה הראשונה התרחשה, אז ישר הוא גם שואל את השאלה השנייה. בואו נראה את זה לדוגמה. אם נרשום פה, נשאל אם age שווה, כדי לשאול אם הוא שווה, אנחנו מציינים שווה שווה. שווה אחד מציין הצבא, ושווה שווה מציין שאלה. אז אם הוא יהיה שווה ל-20, נניח ל-18 במקרה שלנו, תדפיס welcome. ואם הוא קטן מ-20, תדפיס you are under age. עכשיו שנשמור, אנחנו נראה את שני הדפסות. עכשיו אם אנחנו רוצים רק אחת, בעצם אנחנו רוצים משתלשלות של דברים, כמו שעשינו מקודם, נחזיר אחורה, אז במקרה הזה הוא שואל את שתי השאלות, ואנחנו יודעים שהוא נכנס רק לאחת מהן. אז במקרה הזה אנחנו יכולים להוסיף לו else if, ולציין לו פה עוד שאלה. וזאת היא בעצם השאלה הזאת, אז בואו נמחק פה את זה, ונרשום ככה. אז אם הוא לא קטן מ-20, אז בואו נבדוק אם הוא גדול מ-20. ואם הוא גדול מ-20, נרשום welcome. עכשיו שאנחנו נעשה שווה, אנחנו נראה עכשיו הוא קטן, נרשום פה 21, עכשיו הוא גדול. אבל אם אנחנו נרשום לו 20, אנחנו לא מקבלים שום הדפסה. כי 20 לא קטן מ-20, ולא גדול מ-20. אנחנו יכולים לבוא ולרשום, להוסיף אם הוא קטן או שווה ל-20, ואז יהיה לנו את ההדפסה הזאת פה, או אם אנחנו נעשה פה אם הוא קטן, אם הוא גדול או שווה ל-20, נקבל את ההדפסה פה. אנחנו יכולים גם לעשות דבר נוסף שנקרא אחרת, else. else לא דורש תנאי, והוא אומר, אם כל התנאים לפניי לא יתרחשו, אז תעשה את זה. אז אנחנו נרשום פה סתם, נגיד איזה חיוך. אז זה המבנה של שאלה. יש לנו if שהוא מתחיל את השאלה, ואם אנחנו צריכים אנחנו יכולים לשרשר עוד שאלות שזה else if וכמה שאנחנו רוצים. באמת אפשר להמשיך ולהכניס לפה כמה שאלות שאנחנו צריכים בהתאם לתנאי, ואחרת אם אף אחד מהם לא יתקיים יש לנו את ה-else. אנחנו יכולים לעשות גם את זה. אם ה-if לא יתקיים אז ה-else יתקיים, ואם הוא לא יותר קטן מ-20 אז הוא ידפיס את זה. וככה אנחנו יכולים לבודד פעולות מסוימות בהתאם לערכים שונים במשתנים שלנו. עכשיו בואו ננקה רגע את ה-else ונתמקד יותר בשאלה. אז למדנו שיש לנו את האופרטורים של קטן, גדול, קטן שווה, גדול שווה וכן הלאה. עכשיו אנחנו יכולים לעשות עוד משהו, לצרף שני שאלות ביחד. לדוגמה אני רוצה לבדוק דווח. אני רוצה לדעת שהגיל שלו הוא גם גדול או שווה ל-20, וגם לשאול שאלה נוספת. אז וגם בתכנות מציינים אותו עם שתי end, ועכשיו אנחנו יכולים לצרף ליד זה עוד שאלה. אנחנו נגיד אם age קטן או שווה
ל-40. אז אם הגיל שלו בין 20 ל-40, תדפיס Welcome. אבל אם הגיל שלו יהיה 45, לא ידפיס כלום. כך אנחנו יכולים בעצם לצרף שני שאלות, במקרה הזה זה בדיקת דווח. עכשיו אנחנו יכולים לצרף הרבה יותר משתי שאלות, כל עוד אנחנו שומרים על המבנה הזה. יכולים להוסיף לו וגם עוד משהו, עוד שאלה מסוימת. אז וגם דורש ששתי התנאים יתקיימו כדי לבצע את הפעולה שיש בפנים. יש לנו גם או, שאו אנחנו מציינים את זה עם שיפט וגם בקסלש, וביחד זה יוצא מין סלש ישר כזה. אז הוא ישאל או זה או זה. כדי שזה יהיה קצת יותר רגיוני, אז נגיד לו אם הוא שווה שווה ל-20, או שווה שווה ל-40, שידפיס את זה. אז עכשיו הוא לא שווה לשניהם, ואם נעשה שהוא שווה ל-40, אז יהיה לנו את ההדפסה.